טוב, אנחנו פה ליד רח, אנחנו רואים פה את הרקס, ופה יש איזה מנזר, לא מנזר, מבצר, שטיינשטיין או משהו כזה, ו... טובה! היי! והבייבי! ולקחנו לעצמנו איזה חצי יום חופש, אנחנו מטיילים פה, וזה נורא כיף. הייתי כנראה חב"ד בצפת. תנועת חב"ד היה ביער, בוואדי. לא, הריח, העצים, האצטרבולים. האצטרובלים, סליחה. אנחנו מטיילים פה בווינה, לא בווינה, איזה שעה וחצי מווינה. ואשתי פתאום אומרת לי שזה, מה? שזה כמו צפת, זה כמו צפת. טוב. מה יש לי להגיד על זה? זהו, אנחנו הולכים בוורטרשטיין רונדוויג, ואנחנו הולכים כבר לסיים אותו עוד מעט. משה? כן. בא לי לחגוג עם הבנות שסיימו, כמו נגיד אורלי, רות, אנדי, כל אלה גם שלא יהיו שבוע הבא. מה? בקיצור, אשתי מתכננת עכשיו טיול מיוחד לבנות של LBS. אוקיי, אוקיי. טוב, אז עדיין כמו צפת? רגע, רגע. מה את אומרת? לא שומעים אותך. מה לא כמו צפת? הנוף? קיצור, ישראלים בחוץ לארץ, כל הזמן מחפשים. כן. מה אתה אומר, דובי? אוי, הוא קבור פה מתחת לזה. רגע, בוא נציל אותך. מה אתה אומר? כן, אתה נהנה? אתה נהנה מהטיול? כן, יפה, נכון?